שלום וברכה, היום נלמד הלכה שקשורה ליום טוב ושבת. השנה יש לנו חג שבועות. יום שישי, רוצים לבשל לשבת. מצד אחד, רוצים, אמרנו עירובי תבשילין, דיברנו כבר שעושים את עירובי תבשילין כדי שנוכל להכין מיום טוב לשבת, כמובן, יש לזה סימן שלם שולחן ערוך, פרטיו רבים. אני רוצה לדבר, מה קורה במטבח? שיש לנו פלטה חשמלית, רוצים לשים אותה על הגז, לכבוד שבת קודש. מצד שני, יש לנו פה בעיה. יום טוב, אנחנו צריכים את הגז לבשל. איך נתמרן זה עם זה? מה נדליק את הפלטה שתהיה דולקת מלפני יום טוב? זה בזבוז חשמל, זה מסוכן לילדים. מה עושים? זה בכל בית ההתלבטות הזו. מה עושים? רבותיי, הפתרון הוא כזה. מאוד פשוט. שימו לב. אתם תדאגו שיהיה לכם שעון שבת עם זיזים, שיהיה מחובר לפני החג לשקע שנמצא בקיר שקרוב, שכל שבת אתם מניחים בו את הפלטה החשמלית. הוא יהיה מונח שם. למה אני אומר שעון שבת הזה? כי שעון שבת של הבית הוא לא מבטל את השקע של המטבח. בית נורמלי, יש שעון שבת, חוץ מהמטבח, כדי שהמטבח ימשיך לפעול. אם נחבא האור יחבא בליל שבת, הפלטה תחבא, לא לנו חמין, חם בבוקר. אז אני חייב להביא שעון שבת חיצוני. יפה. שימו לב מה יהיה. הוא יהיה שמה, ואז, ותנו לו שיעבוד. מה, זה לא אוכל חשמל, הוא רק עובד עם עצמו, לא מחובר לו כלום. יום שישי בישלתם? גמרתם? חיביתם את הגז על פי כל הכללים? הכל בסדר? מצוין. עכשיו, תיקחו את הפלטה, תוציאו אותה מהארון, אל תפחדו. תיקחו אותה, תחברו אותה לשעון שבת, בזמן שהוא כבוי. מה זה כבוי? הוא מקבל חשמל מהבית, אבל הוא לא מוציא חשמל החוצה. הזיזים, אתה רואה במנורה מחובה, אין חשמל. חבר את זה, תכוון שבעוד חצי שעה, רבע שעה, ידלק הפלטה. שחק עם הזיזים, מותר ביום טוב לשחק. ואז שבוע חשמל, הפלטה תדלק, את הסירים שבישלתם תניחו על הפלטה ואתם מסודרים לשבת קודש. שיהיה לכם חג שמח ושבת שלום.